ובואו נעבור לשלב שאנחנו מחליפים זהויות אחד עם השני, יש לנו כאן מעטפות, אז בואו נפתח אותן. קיבלנו מעטפה, חשבנו זה צ'קים, אה? לא, צ'קים זהו. לגמור על דניאל צ'קים. טוב, אז אני שואל אותך, ואתה עונה כי כביכול שאתה אני. או. אז איך קוראים לך? עומרי אפק. איך קוראים לך אתה? אני אבאס וואן. גאה להיות אבאס וואן. עומרי, מה ההישג הכי גדול בקריירה שלך? הישגים? אני חושב שיש לך, יש לי הרבה הישגים. אבל אני חושב, אלופיות עם הפועל תל אביב והגעה לאירופה. ספרד. ספרד. למי אתה חייב את הקריירה שלך? אני אומר חצי לבן אדם שאני אוהב מאוד, והוא עזר לי בהתחלה והוא שינה לי את כל הדרך. אתה עדיין אני, כן? כן, עדיין אתה, אז... תנסה לנחש מה הייתי אומר. אנש... אנחש? דרור קשטן? לא. <laughs> אין ספק שהוא אחד מהם, גם אה... גם גראנט, ובמיוחד, במיוחד, אבא שלי והמשפחה <ווה> שלי. אוי, רצית להגיד, ההורים, נשמע. כן. שידעו, כן. שידעו אני... מה שאין באמת להיות, זה הורים... שמעורבים אבל לא מתערבים, ככה אומרים לזה בעברית. <laughs> שאוהבים ודואגים, אבל לא כל הזמן נדחפים ומנסים להיות, לעשות קריירה של הילד מגיל 12, ושוכחים שהם צריכים רק ללוות. ואתה, אז... מי האיש החשוב שלך? <laughs> איש מקצוע. איש מקצוע? כן. אתה חייב לדעת. חזק. זה... זה יכול להיות אה, גרנט, אבל הרבה קודם כן. זה אולי לחמן. לחמן. לחמן יש לו 50% מכל מה ש... אני חושב שזה שני דברים שונים, זה כמו שאומרים לי על דרור ואברהם, כי מה שאברהם נתן לנו בנבחרת היה משהו מאוד חשוב אחר, אבל <אז> כקבוצה, אצלך זה היה לחמן, נכון ואצלי זה היה קשטן, ששינו ש... לנו קצת את החשיבה, <אז> את הכל. התפיסה. נכון מאוד. טוב, אז אני שואל אותך, להזכיר לך, אתה עומרי, וכשהיית יותר צעיר, השתתפת בתוכנית חלום הלחם וביקשת לה... להגיע לאימון מכה חיפה, מה עומרי היית מבקש היום? מה היית מבקש לעצמך? אוי. השאלה... או, שאלה <laughs> שאלה קשה טוב, מאוד. טוב, <laughs> אז, ש... אז, ש... אז קודם דיברנו על שירי מחאה, או שירים, <laughs> שירים שאתה ציד... כותב. כן. אז בוא, אה, תייצר לנו איזו שורה של מחאה על מה שהכי מציק לך עכשיו בארץ. אם היית צריך לכתוב, אומרי עכשיו שיר, על מה שהכי מציק לך בארץ, שיר על מחאה מסוימת? על מה היית כותב? הייתי כותב על חיים משותפים ועל גזענות בכלל. תן לי את זה בחרוז. אוי. קשה. קשה להיות עומרי, אה? קשה להיות עומרי. השירים זה לא התחום שלי. אז אני אנסה להיות עבאס. כן. בחת שקראו לך בוגד, שכמעט חתמת ב... ברור שזה עובר בראש, אבל השאלה מה מעניין אותך, הפחד או הרצון לשנות? ואני חושב שהרצון לשנות והרצון uh, לגרום לדברים לקרות ולהיות מספיק חזק, זה מה שהביא אותי להצליח ולקחת גם את סכנין וגם להגיע לנבחרת ישראל וגם להגיע למקומות שאף אחד לא דמיין. ולכן אם הייתי כל הזמן נכנע לפחד ולאיזה תקרה שאומרים שאי אפשר לעבור אותה, לא הייתי מגיע לשום דבר. כדאי. <laughs> איך אני בתור עבאז? בסדר. בסדר גמור. למה שיחקת כל כך אגרסיבי? כי אני חושב שבסופו של דבר, זה מה שנתן לי את הביטחון לעשות את הדברים האחרים, זה מה שנתן לי את העוצמה כמנהיג, ואני חושב שדרך הדברים האלה גם הייתי מרשה לעצמי לעשות דברים הרבה יותר חשובים, שהם גם טכניים, וגם נתנו לי את האפשרות להיות מנהיג על המגרש. וזה היה גם האופי של הקבוצה שלנו, שהייתי צריך לסחוף אחריי הרבה אנשים. ואני חושב שעצם זה שידעתי גם לשלב את האגרסיביות וגם את הטכניקה, הביא אותי למקומות שאולי אה, לא הייתי מגיע אם לא הייתי כזה. יש לי שתי רעיונות בעוד בשתי מקומות, אתה הולך למקום <laughs> ואני הולך <laughs> למקום האחר. <laughs> סגרנו, סגרנו. מה <laughs> היית משנה בקריירה שלך? אני חושב שאני יכול לענות בשם שנינו, גם עבאס וגם עמרי כתשובה אחרונה. אני חושב שגם אם יש דברים קטנים שהיינו שנינו יכולים לשנות, בגדול אני חושב שעשינו קריירות יותר ממה שחלמנו עליהם בגיל 17 ו-18. אצל הבא זה להגיע עם סכנין לאירופה, לזכות בגביע, להפקיע גול מנבחרת ישראל, לשחק מנבחרת ישראל. אצלי כעומרי זה להגיע לספרד, לקחת אליפויות גם בהפועל תל אביב, גם מכבי חיפה, גם ביתר ירושלים, לייצג נבחרת ישראל. זה דברים שאנחנו, אנחנו לא גדלנו לא במכבי תל אביב ולא במכבי חיפה ולא במקומות מפוארים. ולכן אני חושב שאנחנו יכולים לסמן לעצמנו וי גדול על הקריירה במגרש, ולקוות שהקריירות שלנו מחוץ למגרש יהיו... לפחות טובות כמו אלה. נכון מאוד, בעזרת השם. אתה יודע, חלמתי פעם לשחק אך ורק בליגת העל. היה, הייתה ליגה לאומית בזמנו, וגם להיכנס לקר הדשא וזהו, לא רוצה יותר מזה. אז, <אז> אלוהים נתן לנו מעל ומעבר. אפילו המורה שלי, של המתמטיקה והכימיה, ההתמחות, היו אומרים לי, גרמניה זה לא יודע כמה מיליון, ויש 11 משחקים. אתה תצא ותשחק עם... כמה אנשים יצליחו במדינה? יש לנו הרבה אנשים, אתה לא תצליח, תישאר בכיתה. זה המורש שלך למתמטיקה? אז מתמטיקה הוא לא טוב. לא, בסוף, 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 אני הפך להיות חברים. תגיד לו ששינית לו את התיאוריה של ההסתברות. כן, כן, גם עכשיו, הבית ספר שלנו גם זכה באליפות המדינה של השנה של בתי ספר לפני שהיינו שם. טוב, עבאס. תודה רבה. בכיף. נעמת לי מאוד. ואני מקווה שתצליח אה, בכל מה שתעשה, לפחות כמו במגרש, ותמשיך ככה. אני, אני חושב ג... שזו הדרך היחידה שלנו כעם. ואני גאה שרואה אותך, אותך בתקשורת מדבר, ומדבר נכון ולעומק, ומדבר גם כן ברגשות של שחקנים. אני מאוד מאוד אוהב איך שאתה מדבר, גם בפאנלים שאתם יושבים בערוץ הספורט. אני שם לב לכל דבר ודבר, מה שאתם אומרים. יש כאלה שאני לא אוהב אבל מה שהם אומרים. אבל יש את האנשים שבאו מהמקצוע, אם זה אתה ואם זה עוד אחד שאני לא רוצה לשמור לעצמי, אז אתם באתם מהמקצוע הזה.